אפליקציית ה-Signal Analyzer App. האפליקציה הזו מאפשרת לנו לגשת לכל אות שנמצא אצלנו ב-Workspace, מאפשר לנו לצפות באות במרחב הזמן, במרחב התדר או במרחב הזמן תדר, לגשת לחלקים מתוכו, לבצע עליו כל מיני מניפולציות כגון סינון האות או החלקה או הורדת רעשים, ואחר כך יצאו האות הזה בחזרה אל ה-Workspace או יצירת סקריפט מתאים. בואו נראה איך משתמשים באפליקציה הזו בעזרת הדוגמה הבאה. מתוך ה-Workspace Browser, שהוא אזור באפליקציה שבו מופיעים כל האותות שנמצאים לנו בתוך ה-Workspace, נוכל לגרור את אחד האותות אל תוך מערכת הצירים. וכאן אנחנו רואים את העוצמה אל מול הסמפלים, נוכל להכניס את תדר הדגימה, כמו כאן, כפתור ימני, Time Values, וכאן נפתח לנו התפריט שמתוכו נבחר Sample Rate and Start Time, ונכניס 8 קילו הרץ. וככה אנחנו יכולים לראות את עוצמת האות עכשיו אל מול הזמן. אם נרצה להתמקד בחלק כלשהו מתוך האות, נוכל ללחוץ כאן על כפתור הפאנל, ולבחור את האזור באות שבו אנחנו רוצים להתמקד. ומכאן על ידי לחיצה על הכפתור הימני ואז Extract Signal Between Time Limits, נוכל לקבל את האות החדש, הנה כאן, Song ROI, אות חדש לחלוטין שבנוי מחלק העניין שהיה לנו באות המקורי. את האות החדש על ידי לחיצה על הכפתור הימני ואקספורט נוכל לייצא ל-Workspace ולעבוד איתו. נחזור לאות המקורי שלנו. אם נרצה לראות את האות במרחב התדר, נלך כאן, נלחץ על הכפתור ספקטרום, והנה האות במרחב התדר. במידה ונרצה לבדוק ערכים ספציפיים בנקודות עניין, נוכל לשים את הדאטה קורסרס, וכאן לבדוק מה הערכים בנקודות שמעניינות אותנו. גם במקרה הזה נוכל לייצא את האות שבין האזורים. על ידי לחיצה על הכפתור Time Frequency נקבל את הספקטרוגרמה של האות. ספקטרוגרמה, גרף תלת מימדי, ציר ה-X ציר הזמן, ציר ה-Y ציר התדר, וציר ה-Z בא לידי ביטוי פה בצבע, והוא העוצמה של האות. גם לספקטרום וגם לספקטרוגרם נוכל לשנות ערכים כדוגמת ה-Leakage בתבים היהודיים שלהם. מכל מה שיצרנו בצורה אינטראקטיבית, אנחנו יכולים לייצר סקריפט, כמו כאן, שיכלול את הפקודות המטלביות שמבצעות את כל מה שביצענו על מנת לשלב אותם בקוד שלנו. כמו שציינו קודם, האנלייזר יודע לבצע גם פריפרוססינג על הקוד. החלקת האות, העברה במסננים שונים, ריסמפל, דיטרנד במידה ויש לנו איזשהו סחף לאות, אנבלופ אם אנחנו רוצים את המעטפת, ובגרסה 21B נוספה גם אפשרות הדינויז שמבצעת ניקוי רעשים באמצעות וייבלטים. במידה ויש לנו פעולות פריפרוסס שאנחנו מרבים לבצע ולא נמצאות כאן, אנחנו תמיד יכולים להוסיף את הפעולות האלה דרך ה-Add Custom Function. את פעולת הפריפרוסס אפשר לבצע בפשטות על ידי לחיצה על הפעולה המבוקשת, הכנסת הערכים ולחיצה על כפתור ה-Apply. גם כאן נוכל לייצא בחזרה אל ה-Workspace את האות לאחר שהוא עבר את הפרוססינג. בנוסף נוכל לייצר פונקציה שתבצע את הפרוססינג הזה במדויק, ונוכל, אם נרצה, להפעיל אותה על כל האותות שלנו. במידה והיינו רוצים, היינו יכולים לגרור מספר אותות לתצוגה על אותה מערכת צירים לצורך השוואה, או לשנות את התצוגה ככה שיהיו יותר ממערכת צירים אחת להציג עליהן את האותות שלנו.